כרגע באנדרטת חטיבת הראל, אחת משלוש אנדרטאות לחטיבה הזאת, שזה גם אומר משהו על על החשיבות שלה. לחטיבת הפלמ"ח הראל. אני הייתי סיירת להראל. איפה את רוצה להתחיל? ליד השמו. אנדרטת חטיבת הראל, יש שלוש אנדרטאות. יש אנדרטה בהר אדר, על פעילות החטיבה במלחמת ששת הימים, ויש את האנדרטה בבית הקברות בקריית ענבים, שזה בית הקברות, ככל שאני הבנתי, זה בית הקברות היחידי שהוא חטיבתי. איך המקום הזה קשור לנעמי? נעמי הייתה מלוות שיירות וחובשת במסגרת בפלמ"ח בחטיבת הראל.